בחג, ותודה לך הרב על כל מה שאתה עושה ועל הזכות הזאת להיות יחד איתך כאן על ההר עם קבוצות של יהודים, של עולי לרגל, ושרק הולכים, אני מבין, זה הולך ומתגבר, ואנחנו גם מודים למשטרת ישראל ולכל גופי הביטחון על המאמצים כדי בעצם לאפשר ליהודים לממש את ריבונותם על המקום הקדוש ביותר של העם היהודי, ואנחנו מודים להם לכל הכוחות, הם ממש עושים פה עבודת קודש, שמסביב אנחנו יודעים שיש סערה ואויבינו מנסים בעצם לפגוע בשלומנו ובריבונותנו, ובזכותם, וזה עוד ממש, אני חוזר על זה, אנחנו שולחים בעצם חיבוק גדול לכל הכוחות, כוחות הביטחון, המשטרה, מג"ב, על העבודה הנפלאה שהם עושים, ותודה לך הרב. השם יעזור לכם, בזכות זה שהעליתם את הר ביתו על ראש שמחתכם, הקדוש ברוך הוא ישלח לכם שמחות וברכות. אמן. חג שמח, מועדים לשמחה לכולם.